על הקיר הזה שמפריד בין שתי הטרסות, שזה בזה, באיזשהו מקום שותפים, כן, לפחות לפי דעת רבי שמעון, אז מפריד השותפים שרצו לעשות מחיצה. אבל נראה לי שיש בכל זאת איזשהו סדר בחלוקה הזאת. מסכת נזיקין מתחילה בבבא קמא. בבבא קמא פותחת בארבעה אבות נזיקין. הנזק זה הדבר החמור ביותר שיש בין בני האדם, זה שמזיקים זה לזה. עד כדי כך שהמהר"ל אומר, מדוע הגמרא אמרה, היי מן דבעי למהווה חסידה לקיים מילדין זיקין, מדוע אם כבר רוצים לדבר על משהו שהוא בן אדם לחברו, לא אמרו שיקיים מצוות צדקה, שבצדקה אני באופן אקטיבי פועל למען השני. בעוד שבנזיקין אני רק נמנע מלהזיק לשני, אני רוצה לקיים מילדין זיקין. אומר המהר"ל, כי זה יותר גדול לא להזיק לחברו מאשר לתת לו צדקה. כי ברגע שאדם נותן צדקה, הוא באיזשהו מקום גם חודר לתחום של חברו, הוא קצת משעבד אותו, הוא מבייש אותו בזה שהוא נותן לו צדקה. בזה שהוא לא מזיק לו, הוא נותן לו את המרחב הנדרש כדי להתפתח מכוח עצמו, ובזה נעשה האדם דומה לקדוש ברוך הוא, שגם הוא פינה כביכול מקום, לפיסוד הצמצום של המקובלים, כדי לתת לעולם להיות. כך שמילדין זיקין זה משהו עליון מאוד. אבל הנזיקין זאת מציאות שאין לה, איך לומר, אחדות, היא פירוד מוחלט. ארבעה אבות נזיקין, ארבעה זה המספר של הפירוד. ו... מה? כי זה ארבעה כיוונים, כך מסביר המהר"ל. כן? זה אפילו לא שישה כיוונים, שזה כאילו שלמות של המרחב בעל שלושה ממדים. זה פשוט, זה בשטח, ובשטח יצורים נפרדים זה מזה. אז הפירוד המוחלט זה שני כיוונים ועוד שני כיוונים, זה ארבעה. ולכן ארבע אבות נזיקין לא תנה הן, כן? לא כאן, שלום, ברוכה, ברוך הבא. ארבע אבות נזיקין לא כתנה הן. אז התוספות שואלים, מדוע יש מקומות שהמשנה אומרת את המילה הן, ויש מקומות שהיא לא אומרת. כן, ארבע אבות נזיקין לא כתנה הן, ארבע מחוסרי כפרה לא כתנה הן. מה שאין כן, ארבע שומרים הן, ארבע ראשי שנים הן. התוספות שם מנסים תשובות, בסוף התוספות אומרים משפט מאוד מאוד לא מובן, ויש לומר שיש מקומות שאומרים הן, יש מקומות שלא אומרים הן, כדי אשכחן גבי ארבעה מחוסרי כפרה. תודה רבה, אני לא צריך את התוספות בשביל זה, את זה אני ראיתי עוד לפני כן. כן, אלא הם התכוונו להגיד משהו אחר לגמרי. הם רצו לתת תשובה מתי לא אומרים הן, כשזה דבר שלילי. כדי אשכחן גבי ארבעה מחוסרי כפרה, להיות מחוסר כפרה זה דבר שלילי. אז כשיש שלילה, לא אומרים הן, כי הן זה מציאות. כן? אז ארבע ראשי שנים, זה דבר חיובי, שומרים, זה טוב, זה טוב ששומרים. אבל אם יש משהו שיש בו נזק, אפשר להגיד שיש לזה ממשות. לא אומרים הן, זה מרכבה של הטומאה. ולכן יש שם הפירוד מוחלט, לא הרי זה, כהרי זה, ולא הרי זה, כהרי זה. מה הצד השווה שבין שדרכן להזיק? אז אין, הן. מה שאין כן, בתחילת בבא מציעא, שניים אוחזים. מתחילים להתווכח, אבל פחות אוחזים. הם אוחזים בטלית. מה שהוא מחבר ביניהם, מה קרה? יכול להיות, הגמרא אומרת, אולי הם ירימו ביחד. אולי, כן, לא בטוח, אבל אולי הם ירימו ביחד. זה כבר מספיק כדי לא להגדיר את זה כדררא דממונא. כן, כמו לגדררא דממונא, כי יכול להיות שבאמת, גם שניהם נשבעו באמת, כן, הרי איך יכול להיות ששניהם נשבעים אולי, אז מה, אתה מביא שבועת שקר? לא, זה לא בטוח שבועת שקר, אומרת הגמרא, יכול להיות שבאמת שניהם ירימו, אז זה באמת של שניהם. כלומר, הוויכוח הוא כבר יצירה של שותפות. דיני טוען ונטען, זה כבר לא דיני נזיקין. בנזק אני לא מכיר בערך של השני. כשאני מסוגל להתווכח, זה אומר אני מצטיה, וזה אומר אני מצטיה, סימן שכבר מתייחסים זה לזה. אז יש כבר משהו יותר נעלה בבבא מציעא. יותר מזה, הגמרא אומרת שמצד האמת, הם שותפים בחלק שבו הם לא נוגעים. והחלק שבו הם תופסים, זה כל אחד זה שלו, הרי הוא תפוס בזה. אז איפה החלוקה? במה שהם לא תופסים. כלומר, ושם הם שותפים. אז יש פה התחלה כבר של דיאלוג של אנושיות, כבר התגברות על הנזק, אפשר כבר לדבר. ויש עוד למעלה מזה. איך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא? סדנה בהרעא הדרו. יש משהו שמאחד את כל האנושות כולה. כל בני האדם זה האדמה. ולכן מלכתחילה הוויכוח לא מתחיל בשניים אוחזין, אלא השותפים. הם קודם כל שותפים, רק מה, הם רצו לעשות מחיצה, הם רצו ללכת נגד הטבע הראשון. הטבע הראשון זה שקודם כל אנחנו מחוברים. אבל לפעמים לא מסתדרים, רוצים לעשות מחיצה. אז בונים את הכותל,
כן? אז זה מה שקורה בדיון בבבא בתרא. מעניין גם מבחינת המקורות של המסכתות האלה, שבמסכת בבא קמא, הראשונים כבר יראו על הדבר הזה. מסכת בבא קמא, רוב הדינים כתובים במפורש בתורה ונלמדים מפסוקים מפורשים. בבא מציע קצת פסוקים, קצת סברות. הרמב"ן אומר, מסכת בבא בתרא, כולה סברות. עד כדי כך שהרמב"ן אומר, איפה כתובים הדינים של מסכת בבא בתרא בתורה? כתוב, שם שם לא חוק ומשפט ושם ניסעו, במראה, שמה שנצטבו על הדינים. מה זה נצטבו על הדינים? נצטבו לסבור סברות. כן? עד כדי כך שיש אפילו דיון לגבי המוציא מחברו עליו הראיה. הגמרא שואלת, מניין שהמוציא מחברו עליו הראיה? שואלת הגמרא, מי דבר? ואיך אתה שואל שאלה כזאת? הרי זה פשיטה, זה סברה, שהרי מה דקייב לקייבה, לאיזיל, לבאסיה, מי שכואב לו, שילך לרופא. מה הרופא צריך לחפש איפה החולים? החולים הולכים לרופא. אז המוציא מחברו עליו הראיה, זה פשיטה. אז אתה שואל את הגמרא, למה בכלל היית צריך להביא פסוק לדבר הזה? כן? אז יש כאלה שרצו ללמוד מכך, שכל דבר שנידון בסברה, לכאורה היה אפשר לענות, שהרי אם זה פסוק, זה הופך להיות דאורייתא, אם זה סברה, זה מדי רבנן, אז יש נפקא מינה. אז יש כאלה שרצו ללמוד מזה, לא. שדבר שהוא מסברה, גם הוא מדאורייתא. כן? יש כאלה שרצו ללמוד את זה, יש תולים את זה בדעת רבנו סעדיה גאון, אבל יש קושיה בדבר הזה. הרי לא מצינו, למשל, לגבי ברכה הראשונה, ברכת הנהנים, שגם היא הגמרא אומרת מפורש במסכת ברכות, שלומדים אותה מסברה. סברה היא, אסור לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה, ולא מצאנו מי שיאמר שברכה ראשונה היא דאורייתא בגלל זה. כלומר, לא כל דבר שהוא סברה הוא דאורייתא. אני חושב שזה אבני מילואים שעונה על זה שדווקא בדבר של דיני ממונות, סברה היא דאורייתא. לא בדיני, לא בדברים של תפילה, דברים פולחניים, זה לא. אבל בדבר שהוא דיני המונות, אז שם הסברה היא דאורייתא, משום שהתורה אמרה, בצדק תשפוט עמיתך. מה זה בצדק? על פי הסברה של הצדק. לכן מסכת בבא בתרא היא עוד יותר אנושית מכולם. כלומר, אנחנו, בדיני נזיקין, אנחנו זקוקים שהקדוש ברוך הוא יתערב, יגיד לנו מה לעשות. ברגע שמתחיל לדבר, אנחנו קצת סומכים על האדם. ברגע שמדובר על מה שמלא מאחד בני אדם, סדנה דער אחד הוא, אז כבר השותפים שרצו לעשות מחיצה. אז כבר הרוב סברות, כלומר שדבר השם מתאחד יחד עם הסברה האנושית. אז יש בזה איזה יופי בסדר של המסכת. אבל יש איזשהו קושי בכל זאת, בכל העיסוק הזה בדיני ממונות. דיני ממונות זה דבר שבפשטות הוא רחוק מן הקדושה. אפילו הייתי אומר רחוק מן המוסר. הרי אנשים, על מה הם מתווכחים? זה קנאה ושנאה ותחרות. מה, בזה אנשים, צדיקים, קדושים שבאים לשיעור בדף יומי צריכים להתעסק? כל הזמן, ההוא מרמה ככה ויש לו מיגו, הוא יכול היה לשקר, הוא לא שיקר, אז זה פה שם מיגו דרמאים. ממש אווירה לא טובה. כן, זה ממש לא יפה. כן, הדבר הזה. אז יש מקום לומר, טוב, בסדר, מה אתה רוצה? התורה מתעסקת גם בדברים הנמוכים. אבל יש, אפשר לומר שבדיני ממונות, כפי שהתורה מציגה אותם, יש תמיד איזושהי הנחת יסוד שהחברה מוסרית באיזושהי צורה. ניקח למשל לדוגמה, האמת היא עוד רוצה להגיד לפני כן, באמת, אז זה כל כך הפריע לירושלמי הדבר הזה, שרבים, על מה? על תלית. תוותר, מה אכפת לך, כן? כן, שניים בוחזים בתלית, שניהם צדיקים, יאללה תיקח, מה אתה רוצה? כן? זה כל כך הפריע לתלמיד הירושלמי, שהירושלמי באמת הביא מקרה שלא כתוב במשנה. זה אומר כולה שלך וזה אומר כולה שלך, מה הדין? יש ירושלמי מפורש. היה מסופר שאיזו אגדה שמובד בתחילת בבא מציע בירושלמי, שאלכסנדר מוקדון הגיע לאיזו מדינה והוא אמר לחכמים של שם, מדינת קציה, אני באתי לשמוע את חוכמתכם. תוך כדי שהם מדברים איתו, באים שני אנשים לדין, אחד אומר, אני קניתי שדה, אבל בתוך השדה אני מצאתי מטמון. המטמון לא שלי, אני קניתי רק שדה. המוכר אומר, לא, מה פתאום, אני מכרתי שדה ומטמון. מתווכחים, זה אומר כולה שלך, זה אומר כולה שלך. אומרים הדיינים, רגע, לך אנחנו יודעים שיש בן ולך יש בת. אז תחתנו אותם, תנו להם את המטמון לחתונה. כן, אגב, זה מראה לכם על פי איזה שיקולים מתחתנים. כן, כדי לפתור בעיות בדיני ממונות. זאת אומרת שזה בעצם היה צריך להיות מובא, פחות כאגדה,
כדי שתהיה איזה מין מחאה נגד האווירה של הדיני ממונות. יש איזו אווירה לא טובה. אבל יחד עם זה, כפי שאמרנו, יש יסוד מוסרי. הרי למשל, יש דין של מודה במקצת. גם כן בבא מציעא, בפרק הראשון, דיון, מודה במקצת הטענה, יישבע. הרי מדין תורה, אם אדם תובע את חברו וחברו כופר הכל, לא עושים כלום. חזקה, אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו. כלומר, מי שאתה חייב לו כסף, אומר לך בפני הדיין, אתה חייב לי כסף, בטוח שאתה לא תעיז להגיד לא חייב לך כלום. זה לא יכול להיות. אבל יכול להיות שאתה קצת לחוץ עכשיו בכסף, אתה אומר, אני חייב חצי. אתה מתכוון לשלם הכל, אבל אתה בינתיים קצת משקר, קצת משלם, קצת משקר. סומכים על... אתה... אז דבר כזה, לכן התורה אמרה, מודה במקצת הטענה, יישבע. אבל כופר הכל, פתור. מה הנחת היסוד פה? הנחת היסוד שיש איזושהי מוסריות אצל בני אדם. שהאדם אינו מעיז פניו בפני בעל חובו. יש עוד איזה טען, יש עוד איזשהו יסוד מוסרי, שאדם לא יישבע לשקר. אדם מוכן לשקר, לגזול זמנית, אבל להישבע לשקר הוא לא מוכן. אבל הגמרא אומרת שזה לא עבד כל הזמן. יש איזה שלב שבו היה צריך לתקן שבועת עשה. למה? יש בני אדם שהתחילו להעיז. העיזו פניהם בפני בעל חוב. ולכן תקנו חכמים שבועת עשה, שגם במקרה של כפירה בכל, יש שבועת עשה שאפשר להפוך אותה, אבל כל פנים יש שבועה. אז אולי נאמר שזה אומר שהחברה נפלה מבחינה מוסרית. לא לגמרי מדויק. כי בכל זאת, נגיד שבני אדם מעיזים פניהם. אבל מה? מה פתאום שאנחנו נטיל שבועה על הכופר הכל? אולי הוא באמת לא חייב כלום. למה להכניס אותו למצב של שבועה? עוד יותר מזה, יקרה עכשיו שאנשים יטבעו את חבריהם שלא חייבים כלום, יטבעו אותם על ממון, והם ידעו שהנטבע הוא אחד כזה שמפחד משבועה, והוא יעדיף לשלם במקום להישבע, וככה ינצלו את שבועת היסת לרעה. אומרת הגמרא, לא, חזקה אין אדם תובע ולא לא. מן הסתם, אדם לא יפלו לפני בית דין לטבוע כסף שלא מגיע לו. כלומר, גם במצב של נפילה מוסרית מסוימת, אין נפילה מוחלטת. אם הייתה נפילה מוחלטת, היו בטלים כל הדינים. ולכן יש כאן יסוד מוסרי עליון דווקא. כשאנחנו עסוקים באווירה הזאת של תביעה ממונית, של קנאה ושנאה ותחרות, שבכל זאת אנחנו יכולים לבנות את תיקון העולם על יסוד ההנחה שעדיין יש איזושהי תשתית מוסרית לחברה. שאם לא כן, היו בטלים כל הדינים, וזה בעצם נותן לנו נחמה. לראות את גודל החוכמה האלוהית שמתגלה בדיני ממונות, כמו שאמר בן הנס, שהרוצה להחכים ילמד דיני ממונות. אז יישר כוח לכל המצטרפים הקבועים לשיעור, יהיה רצון שזה ילך ויגדל. הרי מי שלומד דף יומי, זה ממלא את החיים שלו, זה מקדש את החיים שלו, וישר כוח למרק ולכל היוזמים ולכל העושים, ישלם השם פעולה, תימא סקורתם שלמה.